עכשיו, ערב טוב מואב. ערב טוב רינת, ראיתי שלא היה לכם חדשות חוץ, השארת את הכל... אני מתחשבת לך. ככה אני. הנה העולם היום, אנחנו מתחילים, אלה הכותרות שלנו, הנה. סיבה מתיחות בין ארצות הברית לטורקיה לאחר ההכרזה הלילה על סנקציות שמטילה וושינגטון על משרדי המשפטים והפנים של טורקיה, אבל זה סיפור גדול הרבה יותר על מאבק של ארדואן לקבל לידיו שני אזרחים טורקיים חשובים לו מאוד, הכלואים באמריקה. ננסה לראות האם יש דרך לפתור את המשבר. שלושה ימים אחרי שזימבבוה יצאה לדרך חדשה עם בחירות דמוקרטיות לראשונה ואז נפילתו של הרודן מוגאבה והמדינה בכאוס. תומכי האופוזיציה יצאו לרחובות במחאה על ניצחונו של הנשיא המכהן, התוצאה פצועים והרוגים והתנגשויות עם הצבא. סין, השלטונות שם אישרו לכמה אלפי סינים בני המיעוט המוסלמי לצאת מסין ולעלות לרגל למכה. זאת בתנאי אחד קטן, הם מחויבים לענוד על עצמם כרטיס חכם עם GPS המנטר את תנועותיהם בכל רגע. כמה קשים חיי המיעוט המוסלמי בסין ועד כמה פולשנית אינו הפקוחה של האח הגדול מבייג'ין. תצלומי לוויין מגלים שמושבת הפינגווינים שהייתה הגדולה בעולם מצפון לאנטרקטיקה הצטמצמה בכ-90% במהלך שלושת העשורים האחרונים. דן בולוטין שפגש את הפינגווינים לא פעם יספר על ההיעלמות המדהיגה והניסיונות לעצור. וגם יותר ויותר פסיכולוגים ופסיכולוגיות בארצות הברית מזהים תופעה חדשה בקרב המטופלים שלהם שמדווחים על חרדת טראמפ, כך הם קוראים לזה. אזרחים רבים מדווחים על מתח וחרדה בעקבות הצהרות לוחמניות של הנשיא הלא רגיל הזה. הפסיכיאטר פרופסור יורם יובל יהיה איתנו כדי לנסות לטפל גם בנו. אנחנו מתחילים עם המתיחות בין ארצות הברית לטורקיה שמגיעה לשיא. ההתחלה הזה נראה היה כמו מחלוקת על מעצר של כומר האמריקני. הנה הוא בתמונה, אבל הלילה זה מגיע לסנקציות עליהן מחליטה וושינגטון, סנקציות על טורקיה. כדי להבין איך זה יידרדר למצב הזה ולאן זה ממשיך מכאן, איתנו דוקטור חי איתן כהן, יאנה רוג'ק. נכון מאוד. יאנה רוג'ק אומרים. נכון, נכון. יאנה רוג'ק ממרכז משה דיין. נכון. טוב, קודם כל, וושינגטון מכריזה על סנקציות, ובגלל באמת הסיפור הזה של הכומר ברנסון, אבל זה בעצם סיפור גדול מזה. למה בעצם ארצות הברית כל כך נרגזת מסיפור הכומר הזה? קודם כל, חייבים להסתכל למתי? ל-15 ביולי 2016, מהתאריך הזה, מהניסיון ההפיכה הכושל, הכומר הזה עדיין נמצא בכלא הטורקי. הסיבה... הטורקים מאשימים את הכומר שהוא שיתף פעולה עם ארגונו של איש הדת הגולף, היטולאך גולן, שכרגע יושב בארצות הברית. זה שארדואן מאשים אותו כמי שבעצם משך בחוטים אחרי ניסיון ההפיכה. נכון מאוד, ונכון מאוד. ולא רק זה, אלא גם הכומר שיתף פעולה עם ארגון המחתרת הקורדית PKK. אז בסופו של דבר, מה שאני רואה פה זה עניין של סוגיית בני ערובה. למה? כאשר יש לנו פה כומר אמריקאי, בצד שני, בכל האמריקאי, יש איש בכיר מבנק הממלכתי הטורקי, הלקבנק, בשם האקן אטילה, שהוא בעצם ניהל את כל העקיפות הסנקציות הטורקיות מול איראן. הם הטיסו לדובאי מטילי זהב כדי לא לשלוח את הכספים האלה במערכת הבנקאית. בסופו רגע, של רגע, דבר... רגע, בוא נעשה סדר לסופנו, רצנו מהר מדי. אוקיי. בזמן הסנקציות על איראן, נכון. איראן מכרה נפט וגז לטורקיה. נכון, אי אפשר היה להעביר לה כסף באמצעות המערכת נכון. הסליקה הבנקאית. והאיש הזה... סנקציות על הסוויף. נכון. והאיש הזה, הקן הטיל השמור... הוא עזר להטיס, כאילו לשלם לאיראן, במקום כסף, לשלוח הכל עם מטילי זהב. כמו פעם. כמו מטילי פעם. זהב. נכון, אבל קודם כל לדובאי. וככה לעקוף את הסנקציות האמריקניות. בדיוק. וכמובן האמריקאים עלו על זה, ובעת ביקורו בארצות הברית, האמריקאים עלו עליו, והכניסו אותו לכלא. בוא נראה. שורת ה... אוקיי. יש לנו את הקטע, שבו הוא נעצר בארצות הברית, ובעצם עד היום הוא מוחזק שם. נכון. כך זה נראה ממצלמות החקירה. You're being detained today because we have evidence about your involvement with Reza and his efforts to avoid U.S. sanctions. Impossible. Well, before you say anything, we understand that there are others
who played a more significant role than you in this effort, and we believe that you have information about these people and their activities. אוקיי, זה אני מבין. זה לא רק זה, גם האיש הדת הגולה יושב עכשיו בפנסילבניה, והטורקים רוצים, נכון, והטורקים רוצים את הסגרתו, כי מבחינתם הוא פושע מספר אחד בטורקיה. אז בעצם, רגע, תן לי להבין, הטורקים אמרו בוא נעשה, בעיניהם לפחות, נכון, היה אמור להיות דיל. בוא נעשה עסקה, כן. אנחנו נשחרר את הכומר האמריקני של הטורקים. קח את הכומר שלך, תן לי את הכומר שלי. בדיוק, תן לי את חתולה גולן שאני רוצה ביד שלי, ותן לי את הקנטילה שתשחרר אותו ממה שאתה רוצה. מה קרה? אבל מה קרה? דונלד טראמפ אומר, לפני כחודש ימים, בישראל הייתה עוד אזרחית טורקיה, בשם אברו אוסקן. סגר דיל עם נתניהו. נכון. אתה תשחרר את האזרחית הטורקיה. נכון. הכומר ישוחרר. נכון. והכומר שוחרר מהכלא, אבל נכנס למעצר בית. הטורקים עמדו ככל הנראה במילה שלהם. איך? בוא נגיד, עשו איזשהו, בוא נגיד, מיקוח של בזאר הגדול באיסטנבול, אמרו ככל הנראה, לשחרר אותו מהכלא. עשינו, אבל לא שחררנו אותו מהמדינה. המדינה שלנו זה גם, זה גם סוג של מה שנקרא, בית אמרנו, כלא. אמרנו שנשחרר אותו מהכלא, לא נכון. הבטחנו שיהיה אדם חופשי. ככל הנראה. ולכן הזעם האמריקני נכון, והסנקציות. נכון, אבל זה לא דבר חסר תקדים. בוא נגיד, ב-1974 ראינו שהאמריקאים הטילו סנקציות על טורקיה בעקבות הפלישה שלהם בצפון קפריסין. מה גם שהסנקציות הלילה הן סנקציות קצת קוסמטיות. מאוד קוסמטיות. סנקציות רק... המשרד המשפטים והמשרד נכון, הפנים נכון הטורקי, מאוד. כאילו יש להם איזה נכסים ואין להם נכסים. זה נכון יותר נכון יותר מאוד. עזרה. אני רוצה, לא נשאר לנו הרבה זמן חי. כן. בסופו של דבר הרי... לב העניין או שורש הבעיה היא התחושה אצל ארדואן שפתולה גולן שיושב בפנסילבניה נכון. הוא זה שרצה והניע ופעל נכון. כדי לערוף את ראשו בהפיכה, ניסיון ההפיכה ב-2016. אכן. אני רוצה לשאול אותך, עד כמה למיטב ידיעתך וידיעתנו, זה נכון, פתולה גולן הוא המושך בחוטים האמיתי והוא הפעיל מרחוק את הניסיון ההפיכה הזה? קודם כל. או שזה קצת ניסיון של ארדואן להסיט את הכל לשם? אז ככה. אין לנו איזושהי הוכחה ביד ב-100%. לפי הטורקים זה גולן, והטורקים מוסרים לאמריקאים הוכחות. אבל האמריקאים ממש לא משתכנעים מההוכחות הטורקיות. מה אתה חושב? אני חושב שזו הייתה סוג של קואליציה של שונאי ארדואן. כמובן גם אנשי פתולה גולן היו שם, אבל גם היו שם החילונים הטורקים. גם היו שם החיילים שהיו אמורים להיות מודחים בצבא הטורקי, וככל הנראה הם ראו בזה כהזדמנות האחרונה. אנחנו צריכים לסיים לך במילה אחת, לפי מה שסיפרת לי עד עכשיו, אין מוצא, כל אחד טיפס על עץ. נכון, אז מחר יש איזושהי פסקה בין שר החוץ האמריקאי פומפאו לשר החוץ הטורקי מבלוט צ'אבושולו בסינגפור, ינסו לרדת מהעץ, אבל הטורקים חייבים להראות איזשהו, בוא נגיד, ניצחון בבית. כי בשביל זה עלו על העצים האלה, יהיה שמח מה שנקרא. נחכה למחר. עכשיו תראה איך אני אומר את השם שלך מהר. דוקטור חי איתן כהן, יאנה רוג'ק, ממרכז משה דיין, מחקרים אסטרטגיים. תודה רבה. תודה, תודה לך. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לעשות הפסקה. היא תהיה הפסקה אחת, היא תהיה אחרונה וקצרה, ואחריה נהיה בין השאר, תראו את התמונות. היא מושבת הפינגווינים, היא נחשבה לגדולה בעולם. תצלומי לוויין מהתקופה האחרונה מגלים שהיא הצטמצמה ב-90% לאן נעלמו הפינגווינים. דן דן בולוטי נהיה איתנו, וגם נשמע על תסמונת חדשה בארצות הברית, קוראים לה חרדת טראמפ. אזרחים רבים מדווחים לפסיכולוגים שלהם על מתח וחרדה בעקבות ההצהרות של הנשיא האמריקני. פרופסור יורם יובל, הפסיכיאטר, יהיה כאן לנסות להרגיע גם אותנו. העולם היום דקה וחצי, כבר חוזרים. יותר תחקירים, יותר חשיפות, יותר בשטח, יותר סיפורים, יותר נקודות מבט, יותר דעות, יותר זוויות, יותר חדשות. עם צוות העיתונאים הגדול והמגוון בישראל, כאן תמיד תוכלו לראות את כל התמונה. תעשו אחת ועוד אחת. חדשות זה כאן. הערב במרדף, ארבע מתמודדות נמרצות ינסו לברוח מהאולפן עם כסף בידיים. בדרך הם יצטרכו לעבור את הצ'ייסר. איך זה ייגמר? המרדף, הערב, מיד אחרי החדשות. הערב, בפעם בשבוע, נדבר על הדרוזים שנעלבו מחוק הלאום ועל ביבי שלא מבין מה נעלבתם, מה אתם מזרחים. הערב בעשר, אל תפספסו. ג'ונגל
דיזל ישן מקצר חיים. מ-1 בנובמבר יחויבו בעלי כלי רכב דיזל מזהמים בהתקנת מסנן, תנאי לחידוש רישיון הרכב. המשרד להגנת הסביבה מציע תמיכה בהתקנת מסנן ומענק לגריטת הרכב. לבדיקת זכאות לחידוש הרישיון או לתמיכה, ייכנסו לאתר. המשרד להגנת הסביבה, מרגישים את זה באוויר. איפה עכשיו הדייר השחור? תאמין לי, חצי טנק דלק, ואנחנו פה, בדרום אדום. וואלה. אין הכל מרבדים של קלניות, שמש, רוח, הילדים שחקים בטבע, פופית הדרוזית, שם עוצרים לסאברס. יש לנו הכל בארץ הזאת, מה זה? חוזרים הביתה עם חוויות מפה ועד! גובר, מי זה היית אונסטרס עם הצ'וקולטה? עם המשפחה. אחריי. חישגת, ואתה, עם עוד קצת כסף. העולם היום חזרנו מכאן ועד 8, בלי הפסקות, בלי הודעות, ואנחנו רוצים עכשיו לראות מה קורה בזימבאבווה. רק לפני 3 ימים סיפרנו לכם על הבחירות הראשונות, הכל כך אופטימיות, הדמוקרטיות, לאחר סילוק הרודן, רוברט מוגאבה, איכשהו, זה הפך לכאוס כללי ומומות ברחובות. שלום, מיכל רשף. שלום. זה באמת היה נראה אופטימי. מוגאבה הלך בנובמבר 2017, היו בחירות, אמרסון מנגגווה, איש השלטון הישן, מול נלסון צ'מיסה, העורך דין הצעיר בין ה-40, סיפרנו על זה גם כאן, מה קרה? כן, טוב, תראה, דמוקרטיה כנראה לא בונים ביום אחד, אבל באמת היו כל כך הרבה תקוות לגבי מערכת הבחירות הזו. סיפרת על המתמודדים, עכשיו נספר מה קרה באמת השבוע. ביום שני נערכו הבחירות, תוצאות הבחירות, נערכו גם בחירות לפרלמנט וגם בחירות לנשיאות, תוצאות הבחירות לפרלמנט הוכרזו ביום רביעי. והתוצאות האלה קבעו שמפלגת השלטון זכתה לשני שלישים בפרלמנט. אוקיי. Okay. ניצחון סוחף. אוקיי. Okay. מפלגת האופוזיציה מיד טענה לזיוף, לכל מיני פרקטיקות שהיו שייכות יותר למשטר הקודם, ויצאו מאות אזרחים לרחובות. מפלגת השלטון שלחה לשם את הצבא, בעימותים האלה נהרגו, נכון לעכשיו, ממש לפני דקות ספורות, עלה מניין ההרוגים לשישה בני שישה אדם. שישה כבר. שישה הרוגים כתוצאה מאש חיה. בואו נראה את אחד המפגינים. Not a violent people, but what we need is a transparent election. Like what Mnangagwa, he told the people of Zimbabwe from the first. He told the people of Zimbabwe from the first, which we are going to do transparent elections. But now we check all the people they are complaining. This election, they are not transparent. Yeah. I'm surprised what she said. רק לשנייה, מורה נבוכים לצופינו. אמרסון מנגגווה הוא היורש של מוגאבה, אבל הוא אמר, אני עושה זימבאבו אחרת. נכון, הוא אמר, אני עושה זימבאבו והוא גם מדיח את מוגאבה. בדיוק, הוא הביא איתו הרבה מאוד תקווה לזימבאבו חדשה לחלוטין. ומולו, נלסון צ'מיסה, הוא באמת מועמד אופוזיציה, בן 40, צעיר וכו'. שגם הבטיח שינוי. ברור. עכשיו אני שואל אותך, האם לפחות לפי הקהילה הבינלאומית, איזה שהם משקיפים, איזה שהם עדויות שיש לנו, אכן הייתה שחיתות וזיוף והטיית בחירות וכל הדברים הללו שהם טוענים, או שאולי זו אופוזיציה שלו לא הייתה מוכנה לקבל שום דבר חוץ מאחר ניצחונה, והם יוצאים לרחובות לא בצדק. אז תראה, קשה מן הסתם לאופוזיציה לקבל תוצאות בחירות כאלה של ניצחון סוחף למועמד שהם סבורים שרק ממשיך את דרכו של מוגאבה, אבל יש להם כמה טיעונים טובים. אחד מהם, ואולי המרכזי שבהם, הוא העמדה של המשקיפים הבינלאומיים שטוענים להטייה של כלי התקשורת במדינה לטובת מפלגת השלטון, של איומים על בוחרים בכמה מקומות ושל חוסר אמון כללי בוועדת הבחירות המרכזית. גם ועדת הבחירות המרכזית היום סיפרה שהאתר שלה נפרץ ולרן הורד מהאוויר. ואולי הטענה המרכזית של מנהיגי האופוזיציה היא למה בעצם לוקח כל כך הרבה זמן להכריז על תוצאות הבחירות לנשיאות? למה זה מתעכב? מה הסיבה? זה נדמה לי היום ב-9 היום בשעה, כן. 8, 9 לא, יותר, זה כל פעם נדחה. זה כל פעם מתאחר. אנחנו כבר מדברים על 11 בלילה שעוננו, אז ברגע שיוכרזו תוצאות הבחירות, וזו בקשה של כל הקהילה הבינלאומית שיכריזו במהרה את תוצאות הבחירות, ואז נוכל לדעת באמת מי נגד מי, ולאחר מכן נראה אם יהיו עוד הפגנות. אולי באמת דוחים את זה לשעה מאוד מאוחרת כדי להימנע משפיכות דמים עוד הלילה. בכל מקרה, תודה רבה על העדכון החשוב הזה, מיכל רשף. תודה. לא רק זמביה, אנחנו עכשיו במסע הקבוע שלנו מסביב לעולם ב-120 שניות. הנה.
that doesn't make sense in practice. It's a law that doesn't make sense juridically. Y armonía, sabiendo las circunstancias que está pasando en nuestro país. I haven't seen the farm this dry ever. The root system underneath is starting to die. Of the world went up in flames one summer. It's that kind of catastrophe on that kind of level. It's quite terrifying. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על סין, או יותר נכון על מה שקורה לסינים במכה. אלפי סינים ממוצא מוסלמי עולים לרגל לעיר הקדושה בערב הסעודית, אבל עכשיו הם נוסעים על גופם מין מכשיר איתור שהונפק להם על ידי הממשל בבייג'ינג, GPS אישי. למה דווקא עכשיו, למה דווקא להם, ואיך זה קשור להגבלה של חופש הדת בכלל במדינה הסינית? איתנו נועם אורבך, פרשן ענייני סין מאוניברסיטת בר אילן, שלום. שלום, אוהב, טוב. בואו נסביר קודם כל את הסיפור. יש מיעוט מוסלמי בסין, שחולקו הוא אויגורי, אבל לא רק. הם עולים לרגל למכה, מאפשרים רק לחלקם לצאת, ואז תמיד נותנים להם מין איזה טאג כזה עם GPS שידעו איפה הם. למה? אוקיי, אז יש פה צירוף של כמה תהליכים שקורים בסין ובעולם בכלל. הרי העניין של מעקבים אחרי כולנו קוראים גם במערב, face recognition, זה תוכנות שלא רק שסין מפעילה בכל מקום, שמזהה פרצופים של כל אדם שעולה במקום. הכל בסדר, אבל כשאתה יוצא מנתב"ג, כשדנדן בולוטין לידך יוצא מנתב"ג לאנטרקטיקה או למדגסקר, משטרת הגבולות לא נותנת לו צ'יפ שהוא צריך לסחוב על עצמו כדי שידע איפה הוא. נכון, אבל בסין זה, דברים כאלה מגיעים לקצה באופן, הטכנולוגיות כאלה מיוסמות באופן ריכוזי, אז הן מגיעות לקצוות ומתקדמות ומיוסמות בצורה יותר מהירה ממקומות אחרים. בוא נגיד ככה, עם התעודת זהות הביומטרית שיש בארץ, לדעתי דבר כזה יגיע לכל מקום בעולם ולכל מדינה, העניין הזה של לדעת איפה אדם נמצא לפי איזשהו כרטיס. עכשיו, ההסבר של הסינים הוא כמובן ביטחון. מכה ידוע בתור עלייה לרגל שעוד מאוד מסוכנת ומאות הרוגים קורים שם לפעמים באירועים. אז יש פה צירוף של כמה דברים. אחד זה באמת הנושא המוסלמי בסין שהוא מורכב. רגע, אז התזה, העמדה הסינית הרשמית, זה אין לענייני ביטחון. מה אומרים, מה אומרת העמדה האופוזיציונית? שיש פה רדיפה מסוימת של מוסלמים בסין. עכשיו, בעניין המוסלמים בסין, באמת יש שתי קהילות או מיעוטים עיקריים שהם מוסלמים. אחד זה החווי שהם מוסלמים סינים, שאיתם יש פחות בעיה שלו, כמעט ואין בעיה של, נגיד, טרור או התנגדות או בדלנות, אבל האויגורים שחיים בצפון מערב המדינה, כן, בצפון מערב המדינה, במחוז גדול מאוד, בעצם המחוז הגדול בסין שנקרא סינג'יאנג, שם יש, שנקראים האויגורים, הם דוברים שפה טורקית, שפה טורקית, כתב ערבי נדמה לי. נכון, בעצם זה המדינה, העם היחיד מבין הטורקיקים למיניהם שעדיין כותבים את השפה שלהם בכתב ערבי, מה שעושה רושם יותר אסלאמי, הם באמת רובם ככולם מוסלמים, ובקרבם יש תנועת התנגדות מסוימת, יש ארגונים בינלאומיים מחוץ לסין של אויגורים גולים, שחלקם דורשים בדלנות פוליטית, חלקם גם פועלים בטרור. אז תראה את המפה, שמכיר. באמת אנחנו רואים את המפה, אזור מאוד מאוד גדול בצפון מערב. נכון, חלק מתנועות הבדלניות קורות לתנועות שלהם, התנועה למזרח טורקיסטן, מתייחסים לכל מרכז אסיה, קזחסטן, קירגיסטן, השכנות למחוז הזה, אז יש את הבדלנות. אני חייב לציין שהעניין הזה של הצ'יפים עם ה-GPS שמוסיפים לעולי רגל, זה דווקא רק על חלק מסוים, על שליש מעולי הרגל שיצאו מבייג'ינג, יש 15 אלף בשנה בדרך כלל שיוצאים, לפי מכסות שלא הסינים קובעים, אלא ערב הסעודית, אז בתוכם רק שליש הצמידו להם את המנגנון הזה, ודווקא לא היו גורים.
אלא הסינים. אז הטענה שזה לא עניין, שזה לא עניין של טרור, אבל בהחלט, העניין של החשיפה של 15 אלף עולי רגל, או בכלל של מוסלמים שיוצאים מסין, או איגורים בעיקר, שיוצאים מחוץ למדינה, היא דבר שמטריד את השלטונות הסינים. מפחד לחבירה שלהם. נכון, שהם עשויים להגיע במגע להיות מושפעים מגורמים אסלאמיסטיים קיצוניים הרבה יותר, בארגוני טרור. למשל, לפני כמה חודשים ביקר השגריר הסורי בבייג'ינג, דיווח על כ-5,000, להערכתו 5,000 לוחמי ג'יהאד אויגורים שנמצאים ופועלים בסוריה. חלקם בדאש, חלקם בארגוני טרור אחרים. כמו רוסיה להבדיל, פוחדים שהם יחזרו הביתה, ויתחילו עם הפרקטיקות האלה, בשביל השאיפות הלאומיות הבדלניות. לפי הדיווחים, הם אפילו נלחמים בסוריה ביחידות הומוגניות רק של אויגורים, כחלק ממגמה של לחזק את הזהות שלהם כהכנה לאיזשהו ג'יהאד שיתורגם חזרה. אבל אתה אומר בצדק שזה לא רק האויגורים, זה מוסלמים בכלל, ויש איזושהי תחושה של דיכוי הדת שלהם. בוא נראה דברים שאומר מוסלמי סיני בעניין הזה. זה פותח שאלה יותר גדולה, נועם, בכלל היחס של המשטר הסיני, במיוחד תחת שי ג'ינפינג, הנשיא הנוכחי, במיוחד לאחר בקדנציה השנייה שלו, לעניין של דתות של מיעוטים בסין, הקומוניסטית עדיין, וכן הלאה. בכלל דתות, אפשר לומר. לא רק מוסלמים. נכון, בכלל דתות. יש 5 דתות מוכרות חוקיות בסין. איסלאם זה אחד מהם, נצרות קתולית, פרוטסטנטית, בודהיזם ודאויזם, הדתות היותר סיניות, אותנטיות. אבל יש מגמה בסין שמה שנקרא סיניפיקציה, חן חווה, להפוך את הדתות ליותר סיניות באופיין. זה מונח מאוד קדום שבתאר תהליך שדתות הפכו ליותר דומות, ליותר מותאמות לתרבות הסינית. למשל, בודהיזם זה קרה לפני כמעט 2,000 שנה. אבל היום הרעיון הוא פוליטי יותר. סיניפיקציה, כוונה, סוציאליזציה, להפוך אותם ליותר מותאמים למפלגה הקומוניסטית, לכלים בעצם של קידום הערכים הסוציאליסטיים, הערכים המדעיים, בעצם לצמצם אותם כדתות. אם נסתכל, גם אם אתה נוצרי לצורך העניין. נכון, ובאמת בדתות האלה תמיד היו את הכנסיות החוקיות המוכרות של הארגונים הלאומיים שנשתתים על ידי המפלגה, ואז הקבוצות המחתרתיות הלא מוכרות. אז עכשיו יש ב-2016, עוד לפני סוף הקדנציה הראשונה של סי ג'ינפינג, הוא כינוס יוצא דופן, הוא עמד בראש כינוס, הוא אישית עמד בראש כינוס שעסק בעניין המדיניות הדתית בסין, ובפירוש היקף מגמה של שינוי. אם עד עכשיו זה היה מין סוג של הפרדת דת ממדינה ואפילו דת ממדע, להגיד שאוקיי, יש אמונות ודתות, זה לא סותר את המדע, לא סותר את הקדמה, ולכן יש חופש פעולה די רחב לאותם דתות חוקיות, ואפילו העלמת עין מהמחתרתיות, הביתיות, אלה שמתכנסים מחוץ לכנסיות רשמיות. אז מאז 2016, הרעיון הוא שעצם הקיום כמעט של דתות פוגע בקמפיין של הקומוניזם הסיני, בכך שהוא מטיף לאמונות שהן לא נכונות, שהן לא אנטי-מדעיות. ההשלכה המעשית היא שלפני כמה חודשים נסגרה משרד, בעצם משרד הדתות הסיני נסגר. כן. גוף שהיה מאוד אזרחי תחת הממשלה, הוא נסגר ובעצם עבר להיות יחידה תחת המפלגה הקומוניסטית ישירות, ותחת גוף ספציפי שנקרא חזית המאוחדת. גוף שאפשר, מעין שבק כזה, שאחראי על שליטה בכל מיני גורמים חברתיים שנמצאים מחוץ למפלגה. ועכשיו חלק מהמוסלמים הללו שנוסעים למקה גם צריכים לענוד על עצמם איזשהו צ'יפ. נועם אורבך מאוניברסיטת בר אילן, פרשן ענייני סין, תודה רבה. תודה לך. פינגווינים אתה אוהב? מי לא? אז בוא תשמע את הסיפור הבא. נפליג די רחוק מכאן, ממש רחוק מכאן, אל גבול, אל האוקיינוס ההודי בין אנטארקטיקה לדרום אפריקה. תראו את התמונות הללו. זאת מושבת הפינגווינים הגדולה בעולם. מיליון זוגות פינגווינים היו שם. הנה, אתם רואים את התמונה, היו שם. ועכשיו, דיווחים של תמונות לוויין מגלים שהיא הצטמצמה בכ-90% בשלושת העשורים האחרונים. למה דווקא זה קורה שם איתנו? דן בולוטין, מדריך טיולים ומרצה. שלום. שלום. קודם כל, לספר על האזור הזה. זאת אומרת, זה נראה שנייה את המפה, אם אפשר. אזור, איזשהו ארכיפלג בשם, כל פעם קוראים לו בי אחר, אי החזיר לצורך העניין, בין אנטארקטיקה לדרום אפריקה. כן, זהו, זה אזור שהוא קצת מחוץ לאיים הסאב-אנטארקטיים. כן. צריך להבין, מסביב לאנטארקטיקה יש זרם מים קרים שמקיף את אנטארקטיקה.
אז כל האיים שנמצאים בתוך הזרם, הם מים יותר קרים, יותר דגים, יותר אוכל לפינגווינים, שם יש את הריכוזים הגבוהים של פינגווינים בעולם. זאת לא המושבה הכי גדולה בעולם, זו המושבה הכי גדולה בעולם של פינגווין מלכותי. מלכותי, כן, כן. כן. אלה עם המקור שיש להם משהו זהוב ב... כן, כן. אחד מהשני מינים שיש להם ראש זהוב, והשניים הכי גדולים גם. אוקיי. עכשיו, אנחנו מדברים באמת על הצטמצמות דרמטית במספר הפרטים שם, או מספר הזוגות. במושבה הזאת. נכון, ממיליון ל-30 אלף, זה מטורף, זה 90%. למה? מה יכולות להיות הסיבות? זהו, קודם כל יכול להיות שהם פשוט עברו למקום אחר. בגלל שזה מיליון זוגות, זה קצת... למה הם לעבור למקום אחר? נגמר האוכל באזור. אוקיי. עכשיו, למה נגמר האוכל באזור? זה יכול להיות... זה דברים שלא קורים מעצמם. זה עוד דג יתר. האזור הזה מאוד עשיר בדגים, אז זה מאוד מושך אוניות דייג. שהוא ידגות או את הדגים או את הקריל. קריל זה מין שרימפסים... כן. פלנקטון, זו פלנקטון גדולים. נדמה לי, הכי נמוך בשרשרת המזון, זה הדבר הראשון שמישהו אוכל, זה... נכון, הם אוכלים את האצות. כן. וכל השאר אוכלים אותם. והם בלהקות של... רואים אותם מלוויינים, זה להקות של מיליארדים, של לוויתנים ניזונים מהם, פינגווינים כולם. אם האדם בא ודאג אותם בכמויות מטורפות, וזה קורה בחלק מהמקומות, לפינגווינים לא יהיה אוכל, אז זה מין תשו, באיזשהו שלב. אבל אם נוטשים, אני מניח שמיליון זוגות היה צריך לראות שהם הופיעו במקום אחר. ולכן יש דברה שאולי הם לא סתם רצו. יכול להיות שהם פשוט לא שרדו שם. כן. ועוד דבר מעניין, סיפרת לי קודם, זה מה שנקרא ההצעה האדומה. הגאות האדומה. הגאות האדומה, מה זה אומר? הגאות האדומה, גם באנגלית זה נקרא red tide, או בספרדית זה נקרא מראה הרוחה, זה אותו דבר. יש מסיבות שלא לגמרי ברורות, מדי פעם התפוצצות אוכלוסין של הצעה אדומה קטנה, שרואים בצילומי לוויין כתמים אדומים בים, לכן זה נקרא הגאות האדומה, ואז בעצם ההצעה הזאת מכילה רעלנים, שמי שאוכל אותה בדרך כלל לא נפגע, זה צדפות ובלחם ירודים, אבולוציונית, לא נפגעים, אבל מי שאוכל אותם אחרי זה נפגע. כן. בן אדם שאוכל את זה מת. כן, ופה יש לנו בעצם, אנחנו רואים את התוצאות של ההצעה האדומה. ואז פתאום להקות אדירות של דגים מתים, ואז עוד, או שאין אוכל לפינגווינים, או שהם מתים. שאם אין להם אוכל, אז מה שעושים בדרך כלל פינגווינים, נוטשים את המושבה, והיו כבר מקרים בעבר ב-EA פוקלנד, באורקני הדרומי, סאוס אורקני, שפתאום כל מושבת הפינגווינים, בעיצומה של עונת הכינון, נטשה את הגוזלים ונעלמה בים. הגוזלים כולם מתו, ואז שנה אחרי זה הם לא מקננים, צוברים שומן, כי כנראה לא היה להם מה לאכול. ושנה אחרי זה הם מקימים מושבה חדשה, בדרך כלל יותר קטנה, מקום אחר. כנראה בראש שלהם אומרים, מקום הזה לא היה מוצלח. מוצאים מקום על יד או מקום אחר, אז יכול להיות שהמושבה נדדה או התפצלה למושבות אחרות. נראה לי שמיליון זוגות היו רואים את זה במקום אחר, כי המושבה שאני נוסע אליה בנובמבר זה 300 אלף זוגות. באנטרקטיקה. בסאוט ג'ורג'יה ליד אנטרקטיקה, בצד השני. אני מניח שאם היו נוספים פתאום מיליון, היו רואים פיצוץ אוכלוסין במושבות, ואין דיווחים על זה, אז כנראה שהם הולכים ונעלמים. שאלתי אותך קודם מחוץ לאולפן, איפה ראית פינגווינים? והתחלת איזה רשימה במיגל הפאגוס, ואושוויה, וצ'ילה, וסן ג'ורג'יה, ואנטרקטיקה, וכן הלאה. ואתה גם מדריך טיולים, אז גם המון אנשים רוצים לראות אותם. מה, ואתה יודע, הם מגיעים גם לקולנוע במלא סרטים. אי אפשר לא להתאהב בהם. אז זהו, אז מה יש שם שתופס אותך בחיה הזאת? מה מקסים אותנו בה? אני מודה שאני יותר אוהב את החיות האחרות באנטרקטיקה, אבל פינגווינים זה אחת האטרקציות בלי ספק. קודם כל הוא הולך כמו פינגווין. זה עוף שהולך קצת כמו בן אדם. הולך על שתיים, עם החליפה של שלושה חלקים שלו. כן. בסרטי טבע, זה מין שנקרא מקרוני, או רוקופר. פינגווין כזה קטן, מטפס על מצוקים. הם נראים נורא חמודים, אני לא יודע כמה הם באמת חמודים. כן. לא שוחחתי אף פעם עם פינגווין שיחת עומק, אבל זה חיה שבאמת, אי אפשר לא להתאהב בהם. אחד הדברים המעניינים זה האופן הזוגי שבו הם חיים והם מגדלים את הצאצאים. נכון, למרות שבהרבה מקומות כתוב שהם מונוגמים זוג אחד לכל החיים, זה לא נכון. אוקיי. המונוגמיה שלהם היא בדרך כלל עונה אחת בלבד. אוקיי, אנחנו נצטרך לסיים כאן, דנדן בולוטין על הפינגווינים שנעלמו, אבל אולי גם יחזרו. תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו חוזרים לבני אדם, ואנחנו רוצים להקדיש את הפינה שלנו דמות אחת ביום לאישה, שהכרתם אותה אולי בתור כוכבת סקס והעיר הגדולה. עכשיו היא פוליטיקאית, סינתיה ניקסון, דמות אחת ביום. הנה. את הקריירה הפוליטית שלה החלה סינתיה ניקסון בכלל בתא המעצר. זה קרה ב-2002 בשיא הצלחתה בסדרה סקס והעיר הגדולה, כשבנה הבכור התחיל ללמוד בבית הספר,
ניקסון מצאה את עצמה מובילה מחאה נגד קיצוץ בתקציב העירייה ופגיעה במערכת החינוך, כשבאחת ההפגנות היא גם נעצרה. 16 שנים לאחר מכן היא עכשיו מקווה להשפיע בקרוב על התקציבים מהצד השני, מלשכת מושל מדינת ניו יורק. היא בת 52, חיה בניו יורק כל חייה, וכבר בנעוריה החלה להופיע על בימות התיאטרון ברחבי העיר. עד לפני חודשים ספורים הייתה זכורה בעיקר כמירנדה, אחת מארבע החברות בסדרה סקס והעיר הגדולה ששברה מוסכמות והפכה להצלחה עולמית. I love it, it's my thing, let it go. בניגוד לחברותיה למסך, את הפרסום וההכרה, ניצלה ניקסון להבעת עמדותיה הפוליטיות שהציבו אותה בחזית של מאבקים דמוקרטיים סוציאליסטיים. באחת ההפגנות למען זכויות הקהילה הגאה, היא הכירה את קריסטינה, יצאה מהארון ועזבה את בעלה. קריסטינה היא בת זוגה מאז ועד היום, וגם אם בנה השלישי. Straight or gay, we all know gay people and love them. נדרשו לסינתיה ניקסון כמה חודשים לאסוף את מספר החתימות הנחוץ כדי להתמודד בבחירות לתפקיד מושלת ניו יורק מול המושל המכהן אנדרו קוומו, שניהם מהמפלגה הדמוקרטית, אבל ניקסון הציבה עצמה משמאל לקוומו כשיצאה נגד חוסר השוויון הכלכלי-חברתי בניו יורק ובארצות הברית בכלל. Voters care about issues that affect their daily lives. אגף השמאל סוציאליסטי, זה שתמך בברני סנדרס ב-2016, אימץ אותה אל חיקו בשמחה. הסקרים בינתיים מראים שקוומו מוביל בפער ניכר, אבל תומכיה של ניקסון אופטימיים וכבר מדברים על אפקט סינתיה. כשקוומו שובר עכשיו שמאלה מחשש שניקסון תעקוף אותו בקרב הגדול של הדמוקרטים על מדינת ניו יורק. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על זווית מעניינת לנשיאות של דונלד טראמפ בארצות הברית, כי מסתבר ששם יש תופעה חדשה, היא נקראת חרדת טראמפ. אבל לא חרדה שלו או ממנו, אלא זה הסיפור. יותר ויותר פסיכולוגים ופסיכולוגיות מדווחים על מספר הולך ועולה של מטופלים המגיעים אליהם עם חרדה הנובעת מהמצב הפוליטי תחת ממשל טראמפ. ככה זה כנראה כשחיים באווירה, כשכל בוקר הנשיא שלך שולף ציוצים ואיומים בתקיפה גרעינית או אחרת, וזה עוד לפני ארוחת הבוקר. איתנו פרופסור יורם יובל, פסיכיאטר, בית החולים הדסה עין כרם והאוניברסיטה העברית בירושלים. שלום, תודה שבאת יורם. שלום וברכה, תודה שהזמנתם אותי. אוקיי, בוא קודם כל נראה את הקליינט המרכזי. מה גורם להם לחרדה? בין היתר זה הדברים האלה, דונלד טראמפ. North Korea best not make any more threats to the United States. They will be met with fire and fury like the world has never seen. If Iran threatens us in any way, they will pay a price like few countries have ever paid. כן, אז באמת, השאלה הראשונה שלי אליך, יורם, אנחנו רגילים לראות מטופלים שמדווחים על חרדה או מתח, בגלל דברים אישיים מאוד. אובדן, פחד מלאבד משהו או מישהו, לחץ, סטרס שלך. מה פתאום זה קשור למצב פוליטי, לכאורה? אני חושב שיש כמה סיבות. ובוא ניקח אותם אחת אחת. אני חושב שבכל מדינה למנהיג יש משמעות רגשית עמוקה. בין אם אתה מזדהה איתו ובין אם אתה נגדו, אתה לא יכול להיות אדיש מבחינה רגשית לאדם הזה. אני חושב, וסליחה על הקלישאה, אוקיי? שהנשיא האמריקאי הוא בשביל אמריקאים רבים, ממש כמו נתניהו פה אצלנו, דמות אב. זאת, אתה מסתכל עליו בתור מישהו שייתן ביטחון, בתור מישהו שאתה יכול לסמוך עליו, בתור מישהו שקובע את הדרך, בתור מישהו שמרגיע את החרדות שלך ואומר לך, אל תדאג, אני פה, יהיה בסדר. הרבה מאוד פוליטיקאים משתמשים בטקט הזה, כן, של חבר'ה, אני אשמור עליכם, יהיה בסדר. המצב קשה, רבים קמים עלינו, אני כאן, אבא כאן. וזה עובד, זה מביא קולות בקלפי. עכשיו, אבל ברגע שאתה מגיע לטראמפ, ובאמת אני לא יודע מה הולך בתוך הראש שלו, אבל כשאתה מסתכל על מה הבן אדם הזה יוצא, כן, זה אבא לא יציב. זה אבא שהיום אומר ככה, מחר אומר ככה, וזה אבא שלעיתים קרובות, נדמה לך שהאבא של היום בבוקר לא זוכר את האבא של אתמול בלילה. כן, שהוא אומר פעם ככה ופעם ככה, אתה בא ואתה מסתכל על זה, ואתה מגיב קצת כמו שיגיב ילד שפתאום רואה שאחד ההורים שלו, שני ההורים שלו, מתחיל לרדת מהפסים. מפחיד. ובואו נראה באמת קטע של אותם פסיכולוגים שמדברים על האופן שבו המטופלים שלהם מדווחים על התחושות שלהם.
individuals saying that they were stressed, they were fearful for their lives, they were concerned for their children. Now, this struggle with what's going on in our nation has become paramount. Those things show up in headaches or tightening of your jaw or raising your shoulders. It's harder to concentrate. The fear for them is very real, and it's very right now, and it's present every day, ever since he has been elected. קראתי בדיווח על התופעה הזאת שגם היא מתרחשת בקרב אנשים שהם עובדים בממשל או תומכי טראמפ, שמדברים על ניכור בתוך הבית, כי הפוליטיקה שלו כל כך מפצלת, כותבית, מכתבת, שמתחילים, הם מרגישים מנוכרים, האמא נגדם, הילדה נגדם, זה ממש מפריד משפחות, זאת אומרת, זה לא רק החרדה מפני מה יהיה בחוץ, מה יקרה לי, אלא גם זה מייצר מתח פנימי. כן, זה סגנון מנהיגותי חדש. שמתבסס לא על ליכוד העם ומציאת המחנה המשותף, אלא לנסות לשסות מגזרים אחד נגד השני, לנסות הפרד ומשול. טראמפ עושה את זה, עוד פעם, אני לא יודע עד כמה הוא באמת מעורב בעניינים האלה, אבל האנשים שעובדים בשבילו, אנשי השיווק שעובדים בשבילו, עושים את זה בכישרון מאוד גדול, משסים זרמים בתוך הפוליטיקה האמריקאית אחד בשני, בלי להיכנס ליותר מדי אנלוגיות, זה קצת מזכיר לי מדינה קטנה במזרח התיכון, אבל הדבר הזה מוכר, הדבר הזה עובד, אבל יש לו תופעות לוואי. זאת אומרת, התופעות לוואי זה באמת פילוג, פיצול, ניכור, דברים שמגדילים חרדה, זה נכון. אני רוצה לשאול אותך עד כמה זה תלוי באישיותו של המנהיג. כי הרי תופעות שבהן מדינה עמדה על סיפה של מלחמה קורות. גם בארצות הברית בהיסטוריה, ופה באמת המחקרים הללו, הארגון הפסיכולוגי האמריקני מדווח על עלייה של משך שיאים שנשברו למשך של עשור או 15 שנה. של חרדה. של חרדה. שיאים של חרדה שלא היו ב-15 השנים הקודמות, גם כשאמריקה עמדה במצבים לא נעימים והיא עמדה. זאת אומרת, אני רוצה לשאול אותך, עד כמה זה תלוי בפרסונה של המנהיג ולא במדיניות? עד כמה? כי יכולים להגיד לך, תראה, המדיניות היא הבעייתית. למה? לא נכון. אנחנו בטעות חושבים שמה שמעניין אותנו זה המה, אבל מה שבאמת משפיע עלינו זה האיך. זאת אומרת, אנחנו קולטים הרבה מאוד מסרים רגשיים ומגיבים אליהם, בלי שהדבר הזה בכלל יעבור במודעות. אנחנו חושבים שאנחנו עושים בחירות בעולם האמיתי מנימוקים רציונליים, אבל באמת מה שמניע אותנו זה נימוקים רגשיים, ואנשים שעושים מניפולציה על הדבר הזה יכולים להניע אותנו לפעולה. זאת אומנות השיווק. גורמים לך לרצות משהו שאתה לא צריך ולא רוצה ולא כלום, על ידי מניפולציות רגשיות. וזה קורה גם עם פוליטיקאים. הדמות של הפוליטיקאים מאוד חשובה. אנשים היו מוכנים לצאת למלחמה. תראה צ'רצ'יל במלחמת העולם השנייה, איך הוא ליקד את הבריטים, איך הוא נתן להם ביטחון, איך הוא לא שיקר להם, הוא אמר להם דם יזע ודמעות, ואומה שלמה יצאה למלחמה והייתה מוכנה ללכת עד הסוף, כי הם האמינו במה שהם עושים. זאת האישיות של המנהיג מאוד קובעת. טראמפ משרה הרגשה באישיות שלו, ועוד פעם, אני לא יודע, לא בדקתי אותו, לא מכיר אותו, לא כלום, אבל כשאני מסתכל עליו בתקשורת, הוא משרה הרגשה של בן אדם לא יציב. אתה אומר, בעל הבית משוגע, כן? אנחנו הולכים לצאת למלחמה מול בן אדם שלא ברור עד כמה הוא מודע למה שהוא אומר, עד כמה הוא אחראי למה שהוא אומר. זה מכניס פחד אדיר, ואני חייב להגיד לך, בצדק. זאת אומרת, זה לא עצם העניין, כן. של סיפה של אולי מלחמה שארצות הברית... כן, זה גם לא מוסיף כלום. זה גם לא מוסיף כלום. אלא חוסר הביטחון, כן, במי, כן, שנמצא, כן, בגשר, כן, הפיקוד, כן, והידיים, כן, על ההגה. כן, אנשים לא מתודעים. זה כן משנה. זאת אומרת, אתה יכול להרשות לעצמך נשיא טרללולו אם הכל בסדר. כן. אבל אתה לא יכול להרשות לעצמך נשיא טרללולו אם נראה שהולכים לצאת למלחמה. תגיד, יורם, עד כמה בעיניך, ושוב, אסור לך להיכנס לערכות פסיכולוגיות בטלוויזיה, אני יודע, אבל בכל זאת, עד כמה זה פונקציה של החלטה מושכלת שלו לעשות את זה, כי זה משרת אותו פוליטית לדבר ככה, לשסות, לאיים, זה משיג לו את המטרות המדיניות שלו, או עד כמה זה כמעט בלתי נשלט כתוצאה ממבנה אישיות מסוים? אתה יודע, שאלה טובה. זה שאין לי תשובה עליה, זה לא רק כי אסור לי מסיבות אתיות להגיד, אלא לא, כי באמת לא יודע. לא, אני מבין, אני מבין, אבל אני אומר לך, אני באמת לא יודע. אני לא יודע, תראה, אין ספק שזה עובד. זאת אומרת, יש משהו אצל טראמפ שעובר. זאת אומרת, גם אם ניקח בחשבון את כל העיוותים של הבחירות בגלל ההתערבות של הרוסים, כן, עשרות מיליוני אמריקאים הצביעו בשביל האיש. אבל מה שאני שואל זה אם כשהוא
משתלח. כן. בין אם בעיתונאי שעומד מולו או בקים ג'ונג און, ואומר לו ליטל רוקט מן. כן. לא, השאלה אם הוא חשב שזה מה שהוא יעשה כי זה משרת אותו, או שבאותו רגע אף לו הפיוץ, כי זה נוגע לו במקום עמוק מאוד בנפש. אני אגיד לך את האמת, אם היה מדובר בפוליטיקאים פה אצלנו, שגם כן אומרים לפעמים הצהרות קיצוניות, ועוד פעם אני לא רוצה להיכנס לשמות, הייתי אומר הכל מחושב. זה את רוב הפוליטיקאים, גם כשאתה רואה אותם באיזה התקף עצבים, זה לא התקף עצבים. זה למצלמה, זה כי זה עובד. עם האיש הזה, אני אומר לך דוגרי, אני לא בטוח. לא יודע. בוא נקווה כולנו לטוב, מה אני אגיד? היית רוצה להיות המטפל שלו? לא. למה? חסרות לי צעות. מה? חסרות לי צעות. מרתק זה נכון, אבל אתה יודע, אנחנו כבר לא כך צעירים. לא, לא, זה מטופל שיסתבך בחייך, זה מטופל, אתה צריך... אחד כזה, אחרי זה יקראו לך ויגיד לך, למה לא עזרת, למה לא עזרת, למה לא עצרת, למה לא, מה אני צריך את הצרות האלה? למה לא אמרת לפני? למה לא אמרת, בדיוק, זהו, כן. למה לא אמרת? פרופסור יורם יובל על הטראמפ אנגזייטי. מסתבר שזאת כבר כמעט דיסציפלינה, חרדת טראמפ בארצות הברית. תודה רבה, יורם. תודה רבה. וזהו, עם טראמפ הזה אנחנו סיימנו את השבוע הזה. העולם היום מחכה לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב וגם באתר וביישומון כאן. אנחנו נהיה כאן שוב ביום ראשון, כרגיל, שבוע חדש, בשבע ורבע. עכשיו הפסקה קצרה ובצידה השני, גאולה אבן סער עם חדשות הערב דקה אחת. בינתיים, שלום, ערב טוב, סוף שבוע נעים, להתראות.